היי, היום אראה לכם תוכנה ליצירת סרטון וידאו של אבטר מדבר לפי טקסט. לתוכנה קוראים LAI וצריך להירשם. ניתן ליצור סרטון מכמה אפשרויות. מטמפלט מוכן, לפי טקסט, ניתן ליצור מתוך קישור של בלוג, ניתן ליצור סרטון של פרסומת שיווקית ולהעלות ממצגת. אני אבחר מטמפלט ריק. ניתן לבחור את היחס של המסך, לבחור אבטר. במידה ואנחנו רוצים להעלות אבטר צריך לשלם כסף. ניתן לבחור את השפה, לכתוב את הטקסט, להוסיף מוזיקה, להקליט את המסך במידה ואנחנו רוצים להשתמש בסרטון שלנו, אלמנטים, להעלות אלמנטים ולכתוב טקסט. אראה לכם דוגמה שאני הכנתי. Hello, I want to present Steve Jobs, the co-founder of Apple. אל תשכחו להירשם לערוץ לסרטים נוספים.